אזרחי, חזרנו לכם, ובימים אלה הגיעה לאוניברסיטה באריאל קבוצה של 16 סטודנטיות מהמחלקה למדעי ההתנהגות באוניברסיטה בדנמרק, שהן עורכות מחקר על נוער הגבעות. וכשמגיעים לאוניברסיטה באריאל עם מחקר בנושא נוער הגבעות, זה נשמע משהו מאוד, איך נאמר, מעניין. שלום לשימי פרידמן. שלום, ערב טוב. אתה והחבר שלך, אסף ליבוביץ, עמית, מרצים במחלקה, ואתם ערכתם את הסטודנטיות. ספר לנו מה הם בעצם ראו ואיך הם התרשמו. כן, אסף ואני. זה התחיל באיזושהי היכרות שהייתה למרצה שלהם, פרופסור ריימונד, עם המנחה שלי, פרופסור מיכאל פייגה, פה באוניברסיטת בן גוריון, באר שבע. וככה כשהוא התגלגלו אליי בהתכתבות מיילים, ובראש ובראשונה ביקשו לפגוש בני נוער בשומרון. אני קצת הצגתי להם איזה שזה קשה מאוד יהיה לעשות את זה, אבל אשמח לארח אותם. ולמה זה יהיה קשה להפגיש אותם עם בני נוער? אני יכול לספר לך שלי באופן אישי, כאחד שחקר את חבורות נוער גבוהות, לקח כמעט 3 חודשים עד שצלחתי להתקבל לחבורה כזאת, להשיג את האמון עם האנשים האלה. כן. במיוחד שאתה מדבר על זרים שמגיעים, אתה יודע, לא מישראל. אתה רוצה לגשת לטלפון ככה ולהשקיט אותו? כדי שאנחנו כן. נוכל לדבר בשקט? היה. אז הנה, עכשיו אתה ניגש ואתה תנתק את השיחה ותחזור אלינו. כן. שימי? הנה, סליחה. כן. אז אתה נפגשת ככה 3 חודשים עד שהצלחת להיפגש איתם. נפגשתי, עד שהצלחתי להשיג אמון, מה שנקרא, ויחסים קרובים שאפשר ככה לשבת לדבר ולשאול שאלות ולהתרשם אחד מהשני. אז הצגתי את זה לבנות, דרך האימייל כמובן, והסכמתי לבוא להיפגש איתם. זאת אומרת, הצעתי להם את האופציה שנוכל לבוא ולשבת לדבר בלא הגבלה של זמן, אין לי בעיה לשוחח ולהציג להם חלקים מהעבודה שלי. אז הם הגיעו לאריאל באמת, מירחנו אותם בשמחה ובלבביות. ועוד פעם אנחנו חוזרים לנקודה, איך הם התרשמו מהשיחות שהם קיימו כאן עם נוער הגבוהות? הם לא קיימו אף שיחה עם נוער הגבוהות. עדיין. כן, הם קיימו שיחה איתנו במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באריאל. קודם כל הופתעו מאוד לשמוע כמה מורכבת הסיטואציה כאן בישראל. כל הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, שעל פניו נראה כמובן שצד אחד מאוד מאוד בולט, צודק, הופתעו לראות כמה התמונה מורכבת. לא אומר שהם כרגע חושבים שצד השני צודק, אבל מבינים שהסיטואציה לא כל כך פשוטה כמו שנראית על פניו. כמובן נפגשו גם עם קבוצות מהשמאל, עם ארגון בצלם, ולא הביאו איזושהי מחאה או חרם. הם לא אהבו לראות את האידיאולוגיה שבני הנוער מציגים, או איזשהו מרד נאורים. זה לא עניין אותם. הם לא ידעו על זה, הם רק שמעו על התופעה באוניברסיטה. ועד מתי הם תישאר נתן? הם הגיעו בדיוק לשבוע, הם כבר חזרו הביתה, ולמזלם הטוב הם היו פה סביב יום העצמאות ויום הזיכרון. כן, זה נורא התרגשו. מעניין. ואני מבינה שעכשיו יהיה שיתוף פעולה בין אוניברסיטה באריאל. כן, אני מקווה. כן, אני מקווה. אנחנו בקשר מייל עם הפרופסור ששלח אותם כביכול לכאן. אולי נעשה איזשהו ביקור משותף עם החברים במחלקה באריאל. כן, זה פורה מאוד, זה מפרה. תודה רבה, שימי פרידמן. בשמחה. עוד קצת פרסומות ועוד רעיון. מאוד מאוד. הכשרה, חברה. אז חזרנו אליכם, ובימים אלה הגיעה לאוניברסיטה באריאל קבוצה של 16 סטודנטיות מהמחלקה למדעי ההתנהגות באוניברסיטה בדנמרק, שהן עורכות מחקר על נוער הגבעות. וכשמגיעים לאוניברסיטה באריאל עם מחקר בנושא נוער הגבעות, זה נשמע משהו מאוד, איך נאמר, מעניין. שלום לשימי פרידמן. שלום, ערב טוב. אתה והחבר שלך, אסף ליבוביץ, עמית, מרצים במחלקה, ואתם ערכתם את הסטודנטיות. ספר לנו מה הם בעצם ראו ואיך הם התרשמו. כן, אסף ואני. זה התחיל באיזושהי היכרות שהייתה למרצה שלהם, פרופסור ריימונד, עם המנחה שלי, פרופסור מיכאל פייגה, פה באוניברסיטת בן גוריון, באר שבע.
וככה כשהוא התגלגלו אליי בהתכתבות מיילים, ובראש ובראשונה ביקשו לפגוש בני נוער בשומרון. אני קצת הצגתי להם איזה שזה קשה מאוד יהיה לעשות את זה, אבל אשמח לארח אותם. ולמה זה יהיה קשה להפגיש אותם בני נוער? אני יכול לספר לך שלי באופן אישי, כאחד שחקר את חבורות נוער גבוהות, לקח כמעט 3 חודשים עד שצלחתי להתקבל לחבורה כזאת, להשיג את האמון עם האנשים האלה. אני מוכן שאתה מדבר על זרים שמגיעים, אתה יודע, לא מישראל. את רוצה לגשת לטלפון ככה ולהשקיט אותו? כדי שאנחנו נוכל לדבר בשקט? היה. אז הנה, עכשיו אתה ניגש ואתה תנתק את השיחה ותחזור אלינו. כן. שימי? הנה, סליחה. כן. אז אתה נפגשת ככה 3 חודשים עד שהצלחת להיפגש איתם. נפגשתי, עד שהצלחתי להשיג אמון, מה שנקרא, ויחסים קרובים, שאפשר ככה לשבת לדבר ולשאול שאלות, ולהתרשם אחד מהשני. אז צצקתי את זה לבנות, דרך האימייל כמובן, והסכמתי לבוא להיפגש איתם, זאת אומרת, הצעתי להם את האופציה שנוכל לבוא ולשבת לדבר, בלא הגבלה של זמן, אין לי בעיה לשוחח ולהציג להם חלקים מהעבודה שלי. אז הם הגיעו לאריאל באמת. מירחנו אותם בשמחה ובלבביות. ועוד פעם אנחנו חוזרים לנקודה, איך הם התרשמו מהשיחות שהם קיימו כאן עם נוער הגבוהות? הם לא קיימו אף שיחה עם נוער. עדיין. הם קיימו שיחה, כן, הם קיימו שיחה איתנו במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באריאל. קודם כל הופתעו מאוד לשמוע כמה מורכבת הסיטואציה כאן בישראל. כל הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, שעל פניו נראה כמובן שצד אחד מאוד מאוד בולט, צודק, הופתעו לראות כמה התמונה מורכבת. לא אומר שהם כרגע חושבים שצד השני צודק, אבל מבינים שהסיטואציה לא כל כך פשוטה כמו שנראית על פניו. כמובן נפגשו גם עם קבוצות מהשמאל, עם ארגון בצלם, ולא הביאו איזושהי מחאה או חרם. הם לא אהבו לראות את האידיאולוגיה שבני הנוער מציגים, או איזשהו מרד נעורים, זה לא עניין אותם. הם לא נדעו על זה, הם רק שמעו על התופעה באוניברסיטה. ועד מתי הם תישארנה כאן? הם הגיעו בדיוק לשבוע, הם כבר חזרו הביתה, ולמזלם הטוב הם היו פה סביב יום העצמאות ויום הזיכרון. כן, זה נורא התרגשות. מעניין. ואני מבינה שעכשיו יש שיתוף פעולה בין אוניברסיטה באריאל. כן, אני מקווה. כן, אני מקווה. אנחנו בקשר מייל עם הפרופסור ששלח אותם כביכול לכאן. אולי נעשה איזשהו ביקור משותף עם החברים במחלקה באריאל. כן, זה פורה מאוד, זה מפרה. תודה רבה, שימי פרידמן. בשמחה. עוד קצת פרסומות ועוד רעיון. מאוד מאוד. הכשרה. הכשרה, חברה.